מתחילים עם סיכום אירועי השבוע ליד המיקרופון אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. נשיא רומניה קלאוס יוהניס השתתף ביום רביעי וחמישי בפסגת נאטו בבריסל, שנערכה בעבירה מתוחה על רקע התעקשותו של מנהיג הבית הלבן דונלד טראמפ להגדיל את המימון המיועד לביטחון. לאחר הפסגה, נשיא המדינה מסר כי רומניה השיגה שני דברים חשובים מאוד: מטה פיקוד מבצעי ושיפור מעמדה של החטיבה הרב-לאומית הממוקמת בשטחה. הנשיא יוהניס מסר כי ברגע שמטה מבצעי זה יהיה מוכן, כי 400 קצינים מכל ארצות האמנה הצפון אטלנטית יהיו נוכחים ברומניה. בהתייחסו לחטיבה הרב-לאומית, נשיא רומניה מסר כי זו קיבלה מעמד קבע, וכי רומניה תמשיך לנהל מסע ומתן עם מדינות חברות נאטו עבור נוכחות כמה שיותר איתנה. בנוסף, בהזדמנות זו, רומניה הודיעה כי בשנה הבאה תגדיל את כוח האדם הממוקם באפגניסטן מ-770 ליותר מ-950. זהו גידול משמעותי עבור רומניה, מפני שהבנו מזמן ואנו משוכנעים כי נאטו אינו רק אמצעי להשגת ביטחון, אלא יש כמו כן לספק ביטחון, מסר יוהניס. עוד במסגרת הפסגה, ביוזמת רומניה, התקיים מפגש להתמקדות באזור הים השחור. מפגש מנהיגי נאטו התמקד בשיחות על תקציב הביטחון המוקצה על ידי המדינות החברות, שיחות שהתנהלו בדלתיים סגורות. בסופו של דבר, טראמפ, אשר התעקש להשיג את יעד ה-2% מהתוצר הלאומי הגולמי בפרק זמן קצר יותר, קיבל את התחייבויות בעלות הברית להגדלת הנטל הכספי ב-33 מיליארד דולר. כמו כן בבריסל, ראשת ממשלת רומניה ויוריקה דנצ'ילה שוחחה עם נשיא הנציבות האירופי ז'אן קלוד יונקר, בפגישה שבה נכחו סגן הנשיא הראשון של הנציבות, פרנס טימרמנס, ואחראי למדיניות האזורית בממשלת האיחוד, קורינה קרצו. הנושא המרכזי היה מערכת המשפט ברומניה, הקשר שבו הנשיא יונקר מסר כי ממשלתו ממשיכה לעקוב אחר ההתפתחויות ברומניה בנוגע למנגנון שיתוף הפעולה והמעקב שהוקם מאז הצטרפותה לאיחוד האירופי ב-2007. הבכיר האירופי עמד על כך כי חשוב לא לעשות צעדים אחורה בכל הנוגע למערכת המשפט. השניים התמקדו בשיחתם על חוקי העונשין וחוק סדר הדין הפלילי, שקואליציית הממשל של המפלגה הסוציאל דמוקרטית ומפלגת אחדות ליברלים ודמוקרטים רוצה לשלב בפועל, עם פרטים ויוריקה דנצ'ילה. Am discutat despre codurile penale, despre codul de procedură penală. שוחחנו על חוקי העונשין, על חוק סדר הדין הפלילי. הסברתי שאלה היו תוצאה של דיונים אשר התנהלו במשך קרוב לשנה בפרלמנט ברומניה. התייעצנו עם טובים, שופטים, כל מי שהיו לו דברים חשובים לומר בהיבט זה. ביקשנו שבמידה וישנם עניינים לא ברורים או דברים המעוררים דאגה, נדון בהם באופן ממוקד, על מנת שנוכל לתקן דברים מסוימים. סדר היום של השיחות כלל בין היתר את התכוננותה של רומניה לכהונה כנשיאת מועצת האיחוד האירופי, במחציתה הראשונה של השנה הבאה, שנת התקציב הבאה של האיחוד האירופי והברקסיט. ראשת ממשלת רומניה שוחחה עם שני חברים נוספים בקבינט יונקר, הנציב לחקלאות ופיתוח כפרי, פיל הוגן, והנציב לתקציב ומשאבי אנוש, גונטר אוטינגר. הנשיא קלאוס יוהניס חתם בתחילת השבוע על צו שעל פיו ראשת הפרקליטות למאבק בשחיתות, לאורה קודרוציה קיובשי, הודחה מתפקידה. נשיא המדינה נאלץ למעשה להדיחה בעקבות פסק דין שנוי במחלוקת שניתן על ידי בית הדין החוקתי. בית דין זה קבע את קיומו של ניגוד חוקתי בין הממשלה לנשיא, אשר דחה תחילה את בקשתו של שר המשפטים תודורל טואדר להדיח את ראשת הפרקליטות למאבק בשחיתות. לאחר שהנשיא חתם על צו ההדחה, קיובשי מסרה הודעה לעיתונות שבה דיברה על פעילותו של המוסד אותו היא ניהלה. DNA demonstra că legea este egală pentru toți și nimeni nu este prea puternic pentru a se sustrage din fața legii. הפרקליטות למאבק בשחיתות הוכיחה שהחוק הוא שווה עבור כולם ואיש אינו חזק מכדי להימלט ממנה. טובים עצמאים ניהלו חקירות נגד אנשים שנראה היה כי אין לגעת בהם, ללא קשר לתפקידם, ללא קשר למעמדם החברתי וללא קשר להונם האישי. באמצעות החקירות שניהלנו, תרמנו להעלאת מודעות הציבור לחומרת תופעת השחיתות. האופן הגס שבו מנסים לשנות את חוקי העונשין מוכיח כי ישנו רצון להתגונן מפני העבר, מפני ההווה ומפני העתיד. במקומם, התובע הכללי אוגוסטין לזר מינה באופן הרעי את אנקה ז'ורמה, תובעת עם ותק בפרקליטות למאבק בשחיתות. זו מסרה כי המאבק בשחיתות צריך להימשך. אנקה ז'ורמה. Direcția are o răspundere majoră în îndeplinirea mandatului pe care legea îl conferă. La paraclitut ישנה אחריות גדולה במימוש המנדט שהחוק מעניק לה, כלומר המאבק בשחיתות ברבדים גבוהים. במובן זה, על הפרקליטות למאבק בשחיתות להישאר בהמשך מוסד חזק, עצמאי ורלוונטי, כל עוד רומניה עומדת בפני תופעת השחיתות.
הדחתה של קיובשי, ביוזמתה הרבה של ממשלת השמאל, עוררה גם את תגובתה של הנציבות האירופית, אשר ציינה כי ישנה אפשרות שתבחן מחדש את מסקנותיה בנוגע ליכולת ההתמדה של המאבק נגד השחיתות ברומניה. בתנאים שבהם יכולתה של הפרקליטות למאבק בשחיתות להמשיך לתפקד ביעילות, תוטל בספק.